שלי כבר קצת הייתה בכרמל. אז יום אחד הייתי, ההורים שלי היו ציונים, אם לא הבנתם, הגיעו לארץ מתוך אידיאלים, וזה בא מהבית. יום אחד הייתי בכיתה, בכיתה ג' לדעתי, ויום המורה פתאום הוציאה איזו תמונה של איש מאוד מכובד, עם זקן, שחור, ארוך, ואני נוראית להבתי ואומרתי, I know that man, it's my uncle. היא הסתכלה עליה ואומרה, תפסיק להפריע, זה הרצל. אני נעשיתי אדומה כמו עגבניה, אבל לא דיברתי יותר. ולפני כמה שנים אחרי שסבתי נפטרה, קימיתי את עזבונה. ולמרבה הפתעתי, לא טעיתי, ומצאתי שם על הקיר את התמונה של הרצל, אבל הוא לא הדוד שלי, למרות שאנחנו דומים קצת. Let me know.